הגעתי לנוירוויז'ן בעקבות בעיית דיסטגמוס שהייתה לי מלידה, מאז שאני זוכר את עצמי. הייתי גם אצל רופאים רגילים, גם אצל מומחים וגם אצל אופטימטריסטים. כולם טענו אותו דבר, איך אמרו את זה? תודה שאתה רואה ככה, ותגיד תודה לזה, אתה לא יכול לראות יותר טוב. כל טיפול בעצם הרגשתי עוד נקודה שהייתי רואה, עוד נקודה לחזק אותה. לאחר כל סוף טיפול גם הייתי יודע איפה הנקודות החלשות שלי, ככה שהייתי מנסה להתרכז בזה בטיפול אחריו. החליפו לי משקפיים, הורידו לי את המספר, ואז כבר הרגשתי, זאת אומרת, שיש שיפור בעניין ויש איזה תוצאות. לאחר טיפול הבנתי שבעצם כולם טעו ולא ידעו על העניין של נוירוויז'ן. זה יותר נוח לי גם מבחינת סביבה, גם מבחינת חברים, ולשבת כמו כולם ולהרגיש בנוח. זה הדבר מאוד שבחיי היום-יום שמאוד הפריע לי, ועכשיו אני נהנה מזה.